חברים, צריך לשתף, היום יש לנו אירוע מיוחד, מצילים פה ילדים שאף אחד לא רוצה להציל. הבורא שלנו רוצה שכל... וואו, וואו, וואו. חמוד, אה? איך הכלב הגיע? נמצא משוטט? אתה לא יודע שכל כלב שמגיע לפה יש לו איזה סיפור? בוא, בוא יפה שלי. מה זה, אחי? חבר'ה, לאמץ, חבר'ה, לאמץ, לאמץ. שמי יובל מנדלוביץ', יש לי חוות הצלה משלי שמונה כ100 ילדים. אני משקם אותם מקרבות, התעללויות, הזנחות קשות. אני מוגדר כהארדקור של התחום. לכל כלב יש פה שם חדש, זהות חדשה, חיים חדשים. עולם חדש. תראו, תראו. שקט אתה. היה אירוע גדול עם פיטבול ב-2013, שהרג ילדה בשם אביבית גנון, ואז הם נאסרו מהחוק. איך מבסוט! מאותו יום התחילו להיזרק לרחובות, התחילו להעמיד כמויות של פיטבולים, ומשם הכל התחיל. אני מסתובב עם סיטרואן כזאת ישנה, עם איזה 7 פיטבולים, ואז העיפו אותי מתל אביב, ועבר לשכונת הארגזים, שם קפצנו, היה לי איזה 70, אני יודע כמה. וככה התרחבנו והתפתחנו וגדלנו. אפרים, כלב קרבות. כלב קרבות זה כלב שלוקחים, נותנים לו להילחם בכלבים אחרים, עד המוות, או לטובת סכום מסוים. תלוי איזה סוג של קרב זה. מה זה איזה סוג של קרב? מי האנשים, איזה מעמד הם, ומה הם רוצים להוציא מפה, סיפוק, רווח, מוות. כלב קרבות זה כלב שעכשיו יהרוג כלב, יגידו לו כל הכבוד, לא ייתנו לו מכה. מה הוא עושה? הוא מרצה. וככה זה עובד. האם אני רואה, או מרגיש, או יודע שהכלב לא יכול להשתלב בלהקה כרגע, וזה גם לא נכון לו, גם אם הוא מסתדר, אם לא נכון לו. אז הוא ייכנס לכלוב שיקום. כלוב שיקום, תפקידו, להיחשף לכל ההתנהלות הנורמטיבית שאני מצפה מהכלב הזה שהוא יצא לבית שהוא יתנהג. אז המטרה הסופית היא בית? בטח. גם אם אני הבית. זה שמואל, הוא כבר לא רוצה לטרוף אותך שאתה מביא לו לאכול, הוא כבר לא רוצה להרוג אותך שאתה שם לו רצועה, הוא מגניב לאללה, בוא, שמואל. שמואל, בוא הנה, קום. שמואל, בוא הנה. תגיד שלום, תן נשיקה. איזה חתיך, איזה חתיך, אה? היא תינוק! ואיך אתה מציל כלב כזה? יש לי, אני רכב מאוד מפלצתי ומאוד חזק, אז אני יכול להוציא סורגים מקירות או ממחסנים. כלבים שעושים בהם קרבות והתעללויות קשות לאו דווקא נמצאים בינינו. נמצאים בכל מיני חושות, ביערות, בכל מיני מבנים ישנים. וצריך לדעת לעשות את זה בכוח, במהירות, בשקט, במקצועיות. יש לך גם משהו חי מולך. אין לך עכשיו לצאת עם איזה רובה. אז אתה גונב את הכלבים האלה? מה זה גונב? אנחנו רכוש של מישהו? אנחנו לא רכוש של אף אחד, כפרה עליי. מה גונב? ואם אתה מצליח לעשות את זה, שהסביבה הזאת עדיין מעריכה אותך ואוהבת אותך, אתה מלך. ואתה מצליח? כן. איך? כי אני מכבד. אני לא שופט ולא מבקר אותך. אני באתי להציל כלב, אחי. אתה רוצה להיכנס איתי ראש בראש? אין בעיה, אני אכנס ראש בראש. אבל אני לא באתי אליך. אני לא שופט אותך ואני לא מבקר אותך, ואני לא פסיכולוג שלך ואני לא מטפל שלך. אני לא השוטר שלך, אני לא הסוהר שלך. אני באתי להציל את הכלב, אני עוף אחר. תתעסק איתי, אני אזיין אותך. תעזוב אותי, תן לי לקחת את הכלב, אנחנו חברים. היי! היי! בוא הנה! היי! בוא הנה! בוא הנה! שב! שב! שב, זונה. שב. נפל, בוא הנה. שב! שב! בואש! קודם כל, אני למדתי מהכלבים, אני למדתי את הלהקה. מבחינתי, ללמוד את הלהקה זה ללמוד משהו שאני לא מכיר ויודע. וזה אחד בשביל כולם, כולם בשביל אחד. כן? נאמנות, טוטליות, אהבה ללא תנאי. אני חווה את זה כל הזמן. בוא הביתה. חיבוק, נשיקה. לא, את זה למדתי מהם. אני בא ממקום שלא היה את זה. למה? לא אנשים רעים, לא היה. באים ממקום קר. אהבה וחיבוק ומשחק וצחוקים ומילים טובות. יש לי את הרגעים שאני רוצה חברה. שאני רוצה דו-שיח. אולי שיחה נעימה עם אישה, אולי איזו שיחה קצת רחבה על נושאים של ילדה והח חוץ מכלבים. כן, למרות שהתורה גדולה בכלבים. אבל אני יכול להגיד לך משהו אחד, אני נועדתי לזה, פיזית, מנטלית, הכל, מה שאת לא רוצה. עכשיו לכי תמצאי לזה פקק.
מסתדרת? אהבה אני רוצה. כל אחד רוצה, מה זה? ומגיע לנו גם. אבל אני לא בודד. אני מאוד עסוק. די, מרדכי. מה שאנחנו עושים עכשיו, אנחנו פוגשים את מון, זו הכלבה הכי תוקפנית שיש בחווה. כלבה שהיא מאוד מסוכנת... מרדכי! כלבה שהיא מאוד מסוכנת לאנשים. היא עשתה נזקים בלתי הפיכים בחיים שלה, והיא נפצעה, והיא חלתה, ועכשיו ישי פה לבדוק אותה, וישי הוא הבן אדם היחיד, הרופא היחיד שמתנהל איתה, שנוגע בה, אף אחד אחר לא יכול להתקרב אליה, וזהו, זה מה שקורה עכשיו. פעם היא הייתה מתפרעת מאוד. אדיר, לך תרגיע שם. ילדה טובה. היפה שלה בדי. זה בחוץ. רגע. מספיק, טליה. כן, תודה. רגע, לא ככה. מהצבא. לשנות דפוס לכלב הרבה יותר קל והרבה יותר מהר מלכל יצור שהוא בן אנוש. ככל שתראי לו כל יום את הדף החדש, המידע האחר הולך אחורה, והמידע החדש צף. אצל בן אדם זה לא ככה, יקירתי. לא. הוא צריך להשלים עם המצב הנוכחי כדי להתפתח הלאה. ולאהוב את עצמו על מה שהיה. זה לא... משהו אחר, נו. עברתי שנים שלא נדע. עשיתי דברים שאני בעצמי, היום בדיעבד לא יעז לעשות שוב. שירתי במשטרה כמה שנים, נכנסתי לחיים שוואלה, בן אדם נורמטיבי לא ירצה למצוא את עצמו בין יריות של כדורים, בין בלגנים, בין שריצות בשטחים. ועברתי לכלבים. אפשר לעשות פה, אפשר לרדת לפה לטרסה, ואז מה אני עושה? אני בערב יושב על הטרסה הזאת, מעשן סיגריה, צופה על החווה, וככה אני מתכנן שלבים באים. די, רבקה. חזון שלי אישי, שיהיה פה ילדים בסיכון, ושיהיה פה ילדים שצריכים עזרה, ושיהיה פה ילדים שיכולים לעבוד ביחד עם הכלבים כדי להגיע לעמק השווה של עצמם. אני רוצה לשלב פה נוער בסיכון, ואני רוצה לשלב אוטיזם, ואני רוצה לשלב כל אחד שצריך עזרה כדי להעלות לו את הביטחון, כדי להוריד לו פחד מכלבים, כדי להוריד לו פחד מאנשים, כדי ללמד אותו אהבה מחדש. זה מספיק, כדי ללמד אהבה מחדש זו תורה ענקית.